היי יוש, אני מיתר ותודה שחזרתם לצפות בי. חוץ מאופנה ואיפור, אני אוהבת גם לרקוד. בשבועיים האחרונים יצא לי להופיע הרבה, וחשבתי אולי להכין לכם סרטון שבו אני אראה לכם מה יש בתיק של ההופעות שלי. כך שאם גם אתם רקדניות ויש לכם הופעות ואתן לא יודעות כל כך מה צריך לקחת, מה חשוב ומה לא, יכול להיות שהסרטון הזה יעזור לכם. אז בואו נתחיל. זה התיק שלי של ההופעות, כמו שאתן יכולות לראות, הוא עצום וגדול וגם מאוד כבד. פשוט כשאני מופיעה אני מרגישה שאני צריכה כל כך הרבה דברים, אז הנה הם פה. התיק הזה הוא של Accessories London, אני מאוד אוהבת אותו גם בגלל ההדפס שלו, יש לו הדפס נורא מגניב ויפה, וגם בגלל שהוא באמת מאוד גדול, מכיל, וממש נוח לסחוב אותו. יש לו גם רצועה ארוכה, אבל אני אישית מעדיפה את שתי הרצועות האלה. אז בואו אני אתחיל לראות לכם מה יש לי בתיק. אוקיי. דבר הראשון שהוא באמת ממש ממש חשוב, זה התיק איפור. אין הופעה שלא צריך להתאפר בה, אנחנו צריכות להיראות הכי גלם, הכי מעלמות על הבמה, אז באמת חשוב לקחת כמות נכבדת של איפור. אני אראה לכם קצת כמה מהדברים שיש לי בתיק. כמובן חשוב מאוד מברשות איפור, פלטת השוקולד שלי לצלליות שאינצצו לנו מהבמה, ספוגית להנחת המייקאפ, מייקאפ, פודרה כי אנחנו לא רוצות לראות מזיעות מדי, כמובן שלל אדמים כדי שיתאימו לכל התלבושות. יש פה עוד המון דברים אבל אני לא אתחיל לפרט את הכל. אם תרצו שאני אספר לכם איך אני מתאפרת להופעות ומה אני לוקחת איתי להופעות, אז אני אשמח נורא שתרשמו לי בתגובות. המוצר הבא שיש לי זה ספר. לפעמים אני מופיעה במקומות שהם די רחוקים מהבית שלי ויש לנו נסיעה ארוכה, או שיש סתם זמן המתנה בין הופעות או בין חזרות, ככה שאם לא יהיה לי מה לעשות אני תמיד אוכל לקרוא ספר, זה תמיד נחמד. מגבונים להסרת איפור, למקרה שיש לי מקום מאוד חשוב להגיע אליו אחר כך ואני לא רוצה להגיע עם איפור שהוא כבד מדי להופעה, אז מגבונים זה חשוב, וגם לתקן טעויות כי תמיד אנחנו עושים טעויות כשאנחנו מתאפרים. דבר הבא שאני לוקחת איתי זה ז'קט. קפוצ'ון, סוודר, כל פעם אני מחליפה כי לפעמים האולמות יכולים להיות כל כך קרים עם מזגן שמקפיא את העצמות, ובמיוחד שצריך להישאר חמים והשרירים צריכים להישאר מחוממים כדי שלא נתפס יום למחרת, ז'קט זה מאוד חשוב. ואם כבר אנחנו מדברים על להיות מחוממים, אז בגדים לחימום זה גם ממש חשוב. בדרך כלל אני לוקחת איתי גם בגד גוף, מכנס חמים כזה של טרנינג והחולצה של הלהקה שיש לה את הסימן של הבלט מאחורה. לפעמים בין ההופעות סתם בא לכן לזרוק על עצמכן איזושהי חולצה כזאת כיפית כדי לא להישאר עם התלבושות בין לבין ההופעות, כי לפעמים זה יכול קצת לא להיות נוח. דבר הבא שיש לי זה ברור גרביונים. אני לא מסוגלת להופיע בלי גרביונים, אני חייבת שיהיה לי משהו שיחסה את הרגליים מתחת לנעלי הבלט, ואם צריך לחסות משהו אז נעלי בלט. זה הנעלי פוינט שלי, איתם אני אוהבת להופיע, הן הכי נוחות לי בעולם, עד כמה שזה יכול להיות נוח כי זה מאוד מאוד כואב, אבל ביחס לנעליים אחרות שניסיתי הן בהחלט רמה אחת מעל. אז אלה נעלי פוינט של גיינור, אני אראה לכם אותם גם מבפנים. ככה הן נראות. מה שמיוחד בהן זה שהן עשויות מפלסטיק, ככה ש... הן לא נשברות מהר מדי, כמו לדוגמה הנעליים הקלאסיות של בלוך שצריך לשבור אותן לפני, אז את אלה לא צריך והן מחזיקות לי הרבה יותר זמן. דבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב לקחת איתכן זה סיכות. פה זה הארנק הקטן שלי שמלא בכל הסיכות סבתא, רשת לשיער, סיכות צמודות, סיכות טיק טק, כל סיכה שאי פעם אני אצטרך, וגומיות לשיער בשביל לעשות את הקורקוע בבנייה המושלם לפני הופעה. איך אפשר גם קורקוע עגבנייה מושלם בלי מברשת?
אני לוקחת איתי גם שמפו יבש לפני מופעה וגם ספרי לשיער. שמפו יבש זה למקרה שבאמת אני צריכה ללכת למקום אחר אחרי הופעה ולא בא לי שהשיער ייראה כזה, אתם יודעים, אחרי קוקו מתוח הוא לא נראה טוב. אז כדי קצת להחיות אותו, קצת להציל את המצב לפני המקלחת, לוקחת שמפו יבש. זה ספציפית השמפו היבש של בטיסט שאני מאוד אוהבת. כדי להתרענן בין ההופעות, בזמן החזרות, לפני ההופעה, אחרי ההופעה, אני תמיד לוקחת איתי ספרי גוף של ויקטוריה סיקרט. זה גם ספרי שאני משתמשת בו המון. הוא נקרא סיקרט צ'ארם. יש לו ריח ממש טוב ולא מתוק מדי, וזה בדיוק מה שאני אוהבת בו. הוא מאוד פרשי, מאוד כיף, והוא מפיץ ריח מדהים, גם על הבגדי חזרות שלי וגם עליי בין ההופעות. גם אוזניות אני אוהבת לקחת איתי, כי אם אני מתחממת לבד ואני כן רוצה לשמוע מוזיקה ברקע, זה יכול מאוד להועיל. גם לשמוע מוזיקה בדרך זה כיף. בכל מקרה, אוזניות תמיד אנחנו לוקחים בתיק, זה לא משנה לאן. כאן אני סוחבת את נעלי הבלט הרגילות שלי בשביל החימום, וגם גרביים לחימום. אני חייבת להראות לכם את הגרביים, הם פשוט חמודים לאללה. זה הגרביים, יש להם פה ציור של נמר עם אוזניים, וזה פשוט הדבר הכי חמוד שיש בעולם. אני מתה לעשות איתם חימום, ויש להם גם כפות רגליים חמודות של נמר כדי למנוע החלקה. קיצור, כל דבר שיש אצלי בתיק, אם הוא יכול להיות חמוד, הוא יהיה חמוד. ואלה נעלי הבלט שלי, נעלי בד רגילות של סנשה. לא משהו מיוחד, רק משהו שיאפשר לי להתחמם ולשים בין לבין ההופעות, כי להיות עם נעלי פוינט במשך הרבה זמן זה כואב. בקבוק מים. בקבוק מים זה הדבר הכי חשוב בעולם לקחת איתנו לתיק של ההופעות. למה? כי אנחנו מתאמצות, אנחנו רוקדות, מוציאות אנרגיה, מזיעות, ותמיד חייב להחזיר את הנוזלים, זה ממש חשוב. גם קרם ידיים אני לוקחת, כי הרבה פעמים הידיים שלי מתייבשות, אני שמה מלא נעליים, מחליפה מלא תלבשות, ולידיים שלי יש ממש נטייה להתייבש, אז קרם ידיים. גם משקפי שמש אני לוקחת איתי בתיק, כי אין מה לעשות, הרבה פעמים בדרכים השמש מאוד מסנוורת, ולא בא לך להירדם בנסיעה כשאת מסנוורת מהשמש. טישו. דאודורנט. לפני שאנחנו מחליפות בגדים אחרי ההופעה, ממש רצוי דאודורנט. ארנק כמובן, תמיד צריך שיהיה עלייך כסף בתיק. ג'ל לניקוי ידיים. פלסטרים, אם יש לנו פציעות, יבלות, או כל דבר שצריך להגן עליו כשאנחנו רוקדים עם נעלי פוינט. את זה אני אף פעם לא מפספסת בתיק. וזהו בעצם, עכשיו התיק ריק. וזה כל מה שאני לוקחת איתי להופעות. לפעמים זה קצת משתנה, אני מחליפה בגד גוף שאני לוקחת, ג'קט אחר, אבל זה בעיקרון כל הדברים שהכי נחוצים לי כשאני הולכת להופעה, כדי שאני ארגיש הכי טוב. אז אני ממש מקווה שנהניתן מהסרטון. בקרוב יהיו עוד המון סרטונים חדשים, גם בנושא איפור וטיפוח וגם בנושא ריקוד. אז אם יש לכם בקשות מיוחדות, אני נורא אשמח אם תרשמו לי למטה. ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותירשמו לערוץ כדי שלא תפספסו את הסרטון הבא. ביי יוש!